אז הנושא החם ביותר הוא סייבר פינת שוק ההון. אני מזמינה את עורכי הדין שירי שחם, שדרך אגב הייתה המאמנת שלי, שהיא שותפה מובילה בתחום החברות מימון שוק ההון, ועורך דין רועי קידר, שותף מוביל בתחום הטכנולוגיות המתקדמות וסייבר ממשרד עורכי דין ארנון תדמור לוי. רועי מציל לא רק מהתקפות הסייבר, אלא גם מציל פעמיים ילדים מהתביעה, ואגב זו הסיבה ששירי הסכימה לעשות איתו את ההרצאה, קבלו אותם. יום חמישי, לפני שבועיים, אני על הספה, בסלון, רואה משחק יורו של ספרד. פתאום טלפון משירי שחם. לא מאפיין אותה להתקשר אליי בשעות כאלה, אבל היא התקשרה. האמת, בהתחלה חשבתי שהיא שמחה לידי ששוב עקפה אותי בטבלת ההימורים המשרדית. בכל זאת עניתי. רועי, אני יודעת שאתה רואה כדורגל, באמת, אני לא חשבתי אחרת. אני התלבטתי אם לחכות למחצית, החלטתי שזה אירוע מספיק להתקשר אליך ברגע זה, אז bear with us. פשוט לפני ממש שנייה סיימתי שיחה די נסערת עם מנכ"ל ויועצת משפטית של הכוח שלנו, כמובן לרועי אמרתי את השם, חברה ציבורית, והם מספרים שסמנכ"ל הכספים התקשר אליהם בשיחה נסערת כמה דקות לפני, וסיפר שמערכת המחשוב של החברה סגורה, אין גישה למאגר הנתונים, עושה רושם שהם עוברים אירוע סייבר, הוא מיד התקשר לאיזה חבר שלו כדי לשאול איזה יועצי סייבר יש, מצא אותם, יועצי הסייבר בדרך, נוסעים בדרך, לחברה אמרו לו לנעול את המערכות החיצוניות, אמרו לו שיקח כמה ימים עד שהאירוע יתברר ויבינו מה הנזקים ומה קורה. עכשיו, דבר ראשון אני אומרת לעצמי, יום חמישי, בדרך כלל אני מה זה לא אוהבת לקבל שיחות בעולות, אנחנו כולנו יודעים את זה, גם אתה רועי, אבל הפעם אמרתי, בעיקר בגלל שעוד חברה ציבורית, איזה מזל שיום חמישי. יש לנו עד יום ראשון בבוקר, 9:30, לראות מה עושים, לראות מה קורה, לראות אם צריך לדווח, מה צריך לדווח, לתפעל את האירוע, עד שהמערכות של הלקוחות יחזרו לפעול. איזה מזל שיום חמישי, אנחנו כמובן יודעים שבמציאות האירועים האלה קורים גם באמצע השבוע וגם בבוקר וגם בלילה וכו'. אנחנו נדבר פה על חברות ציבוריות, הדוגמה שלקחנו זאת חברה ציבורית, אבל כמובן שרוב הדברים שנגיד רלוונטיים גם לחברה פרטית. טוב, אז אירועי סייבר קורים, אולי לא קורים כל יום, ולא על כל האירועים אנחנו שומעים. חלק זה גניבה של מידע, חלק אחר זה שיבוש של מערכות, חלק אחר זה נעילה של מידע, כמו במקרה הזה. דבר ראשון שאני שואל את שירי, לחברה יש תוכנית היערכות לאירוע סייבר? רועי, אני שאלתי אותם את אותה שאלה, ולמרבה הצער, באמת התשובה שלילית, הם אמרו, כן, תכננו, זה בתוכנית העבודה שלנו, עוד חודשיים היינו אמורים להגיע לזה, אין להם תוכנית היערכות, לא עשו. טוב, זה חבל, כי טיפול באירוע סייבר מתחיל בהיערכות. ההיערכות יכולה לקרות חודשים רבים לפני האירוע, אנחנו הרי לא יודעים מה יקרה אירוע סייבר, ואנחנו צריכים להיערך, כמו שחברה נערכת בכל המכלולים שלה להגנה על המערכות מידע שלה עם הסיסו ואנשי מקצוע אחרים, גם הלשכה המשפטית צריכה להיערך. ויש כמה פעולות שהלשכה המשפטית יכולה לעשות מראש, שיכולות לעזור לה מאוד לבצע את תפקידה בעת אירוע של סייבר. קודם כל, גם היועץ המשפטי והיועץ המשפטי צריכים להכיר את המערכות המחשוב של החברה, לרבות הרגישויות שלהם ומידע שמור ביניהם. צריכים להכיר את מנגנוני הדיווח של החברה בעת האירוע. מי הם אנשי הקשר הרלוונטיים אצל הרגולטורים? מה ההתקשרויות שיש לחברה, או שאין לה, וצריך לעשות בזמן אמת, עם ספקי שירות שיכולים לעזור לחברה לצלוח את האירוע, ספקים טכנולוגיים, יועצי תקשורת, יועצים אסטרטגיים, יועצים משפטיים, וגם לבדוק את ההסכמים המסחריים של החברה וההתחייבויות בהם שהחברה חתומה עליהם. נכון, באמת אחד הנקודות בהיערכות מוקדמת זה לבדוק את ההסכמים המסחריים שהחברה חתומה עליהם, כי אנחנו לא נופתע לראות שבהרבה מהם, בעיקר עם גופים בינלאומיים, בין אם לחברה יש ספקים בינלאומיים או לקוחות בינלאומיים, אנחנו נמצא סעיפים שמחייבים את החברה לדווח לאותו צד להסכם על אירוע הסייבר. כאשר ההסכם מגדיר מתי צריך לדווח, למי צריך לדווח, באיזה סיטואציה צריך לדווח. בשנים האחרונות אנחנו רואים גם בהסכמי מימון, הסכמים עם בנקים אפילו בנקים ישראלים, סעיפים כאלה, והמיפוי מאוד חשוב, כי תדמיינו לעצמכם, נכון, אמרתי, יש לנו את כל סוף השבוע, אנחנו נעמיד לרשות החברה את כל הצוותים ונעשה מיפוי, אבל איך נעשה מיפוי? המערכות נעולות.
כל ההסכמים מאוחסנים במערכות, ולכן אחת הנקודות שצריך לקחת בחשבון בהיערכות מוקדמת זה נושא היתירות. החומרים שמהווים את ההיערכות המוקדמת, כדאי לשמור אותם או במדיה אחרת או במקום אחר, או רחמנא ליצלן הארד קופי. אתה זוכר שפעם היינו כותבים על דפים ושומרים את הדפים וכולי. קשה לך לזכור, כן, נכון. אז... ובעצם מה שקורה עכשיו, אנחנו במצב שנוצר סיכון לפעילות המחלקה המשפטית בגלל היעדר ההיערכות המוקדמת. אז בואי נדבר רגע על הסיכונים, או מכלול הסיכונים שהחברה נמצאת בפניהם. ומה שמעניין בסיכונים האלה, שחלק מהסיכונים, בעצם המענה לסיכון הוא סיכון בפני עצמו. יש סיכון לפעילות השוטפת של החברה. הרי החברה באותו מקרה עצרה את הפעילות שלה בכלל. זה סיכון כלכלי. אבל אם היא לא עוצרת את הפעילות שלה, היא יכולה להיות חשופה להמשך פגיעה במידע של לקוחות, או מידע של החברה, או מידע של ספקים ואחרים. לגבי דיווחים, יש רצון של החברה לבוא ולהגיד, רגע, אנחנו יכולים לטפל בזה לפני שאנחנו מדווחים לציבור, זו חברה ציבורית במקרה הזה, אבל אם היא לא תדווח בזמן, יש פה סיכונים מול הרגולטורים, יש כנסות ואמצעים מנהליים. זאת אומרת, החברה, כדי לאזן בין הסיכונים, צריכה לאזן ביניהם, וזה חלק בלתי נפרד מהתפקיד של הלשכה המשפטית לבוא ולייעץ. ובמקרה שלנו ספציפית, אותו מקרה שדיברנו עליו, זה חברה ציבורית. אז השאלה הראשונה, האם מתחייב פה דיווח לפי חוק ניירות ערך? אני חושב שזה בגזרה שלך, שירי. כן, אז אנחנו כמובן כולנו יודעים שהקריטריון לדיווח לפי חוק ניירות ערך, לפי התקנות, כן או לא, זה נושא של מהותיות, וצריך לבדוק אם האירוע מהותי. לא כל אירוע סייבר, יש הרבה אירועי סייבר שהם לא מהותיים לחברה הרלוונטית. עכשיו, איך בוחנים את זה? אז רשות ניירות ערך אנחנו מכירים, פרסמה ב-2018 הנחיה שעדיין תקפה היום, שמה היא אמרה? היא אמרה איך נבחן את המהותיות? נבחן את מכלול הנזק כפול פוטנציאל הנזק. אז מה זה בעצם אומר? זה אומר שאנחנו צריכים להסתכל על כל אחד ואחד מהסיכונים שכתובים כאן בשקף, מה שרלוונטי לחברה, ולהעריך כמה הסיכון גדול אם הוא יתממש, ואת זה להכפיל בסיכון שזה יתממש. בעצם יש לנו נוסחה, אתם רואים נוסחה, זה כפול זה, על פני הדברים, נוסחה מתמטית, נורא פשוט, אבל אנחנו מכירים שהמציאות היא מאוד לא פשוטה, כי בעצם את המהותיות, בהערכה של המהותיות, אנחנו חייבים להפעיל הרבה מאוד שיקול דעת, בתוך אי ודאות מאוד גדולה, מאוד קשה לדעת לגבי כל אחד מהסיכונים, אם הוא יתממש, מה הסיכוי שהוא יתממש, ומה הנזק הפוטנציאלי שיכול להיגרם. אז אנחנו פה צריכים להפעיל שיקול דעת, שדרך אגב על חלק מהדברים, אולי אפשר לחשוב מראש במסגרת ההיערכות המוקדמת. אבל רואי, חכה רגע, יש פה התפתחות, תדמיינו שעכשיו יש פה צליל של וואטסאפ, ואני מסתכלת בוואטסאפ, ואני רואה, רואי, שאני מקבלת וואטסאפ מהיועצת המשפטית, יש עדכון, מה העדכון? הם קיבלו בעצמם וואטסאפ, די עילג מהתוקף לכאורה, שהוא בעצם אומר, דורש כופר, ואומר שאם הם ישלמו לו 100 ביטקוין, הוא יסיר את ההצפנה של המערכות, המערכות יחזרו לפעול, ככה הוא מבטיח, הוא גם מבטיח שהוא יצא מהמערכות ללא פגע, לא ייקח כלום, ושלום על ישראל. 100 ביטקוין, אולי זה סכום לא מהותי, כמה זה בעצם, רועי? 6 מיליון דולר. אז אם החברה היא לא... כן? אם החברה היא לא חברה ציבורית מאוד גדולה, זה כנראה משהו שהוא מהותי. אבל קחי בחשבון שהדרישה של התוקף ההתחלתית באירוע כופרה במשא ומתן טוב יכולה לרדת משמעותית. כבר רואים שזה יסתכם ב5% מסכום הדרישה המקורי. באמת, אבל אולי 5% זה גם, זה לא, לחברה הספציפית הזאת על פני הדברים נראה לי לא מהותי. $300,000, זו שאלה, צריך להתייעץ עם גורמי המקצוע. גם אנחנו נמצאים בשלב כל כך מוקדם, שעוד לא יודעים לאיזה סכום נגיע. ופה הערכה שלהם אומרת הרבה. בעצם אנחנו בשלב הדיווח, אבל צריך לזכור שדיווח לפי חוק ניירות ערך, שירי, זה רק דיווח אחד. החברה מחויבת בדיווחים רבים אחרים, תלוי בסוג החברה. בראש ובראשונה חברה עכשיו שעברה אירוע סייבר, דבר ראשון צריכה לדווח לדירקטוריון, בעיקר אם זו חברה ציבורית. צריכה לדווח לחברת הביטוח, אם יש ביטוח סייבר, לא לכולן יש. יש גם חברות שצריכות לדווח לפי חוק הגנת הפרטיות לרשות הגנת הפרטיות, אם מדובר במידע רגיש או בכמות מידע גדולה, או כאשר יש מאגר מידע רשום, יש חובות דיווחים לפי חוק הגנת הפרטיות, וגם את זה צריך לקחת בחשבון. יש חברות שמוסדרות לפי חוק הסדרת הביטחון בגופים ציבוריים, חברות על תשתיות רגישות כמו נאטי, שווה, פס תשתיות נפט או חברות בדשנים וכימיקלים שחייבות בדיווח למטה הסייבר הלאומי ולפעול לפי הנחיותיו. דרך אגב, יש גם חברות שמחליטות לדווח למטה הסייבר למרות שהם לא גופים מונחים. דיברנו כבר על דיווחים הכרחיים לפי הסכמים עם מממנים, ספקים, בנקים ואחרים, ויש גם חברות שאומרות, רגע, לפני שזה דולף, אני מוציאה הודעה יזומה לעיתונות, ולפחות שהדברים האלה יהיו בחוץ. טוב, עכשיו נעשה fast forward, הזמן עובר, בהרצאה הזאת מאוד מהר, ואנחנו כבר ביום ראשון בבוקר, ומה שקרה במהלך סוף השבוע,
החברה מינתה את יועצי הסייבר, הם ניהלו משא ומתן עם התוקף, ובאופן מפתיע, בדיוק כמו שרועי חזה, הם הצליחו לסגור איתו שתמורת 5 ביטקוין, שהם גם שילמו לו, אור ליום ראשון בבוקר, התוקף פתח את המערכות עכשיו פתוחות, נראה שהבטחותיו קוימו, הוא על פני הדברים יצא מהאירוע, אומנם הוא גם הבטיח שלום על ישראל, אם אתם זוכרים, זה בינתיים לא קרה, אבל אולי גם זה יקרה, לא יודעת אם בזכות התוקף או לא. ולעניין הדיווחים, שעדיין מוקרנים כאן על המסך, במהלך סוף השבוע החברה ביצעה את כל הדיווחים שכתובים כאן מה שהיה לה רלוונטי. לנושא הדיווח לפי חוק ניירות ערך מאוד מאוד התלבטנו, בעיקר היום בבוקר, כשראינו שתשלום הכופר בסכום של החברה הזאת כשלעצמו לא היה מהותי, פתר לכאורה את האירוע, והאירוע כביכול מאחורינו. בכל זאת, מכל מיני שיקולים, למען הזהירות, החלטנו לדווח, ובאמת החברה דיווחה עד 9:30 בבוקר, ונשמנו. רואי, נגמר האירוע, לא? נראה לך? לא בטוח. לא בטוח? או בטוח שלא. תלוי איך מסתכלים על זה. ראינו אירועי סייבר, אין לאירוע סייבר אקט סיום אחד שאתה אומר נגמר הכל. כי לא באמת אנחנו יודעים מה מידת הפגיעה, וזה יכול לקחת זמן שיתברר. ראינו כבר אירועי סייבר שבהם חודשים ארוכים אחרי שבעצם הייתה החדירה, או לפחות שנודע על החדירה, גילו שמידע מסוים שנגנב מהחברה נמצא בדארקנט למשל. אנחנו קיבלנו שאלה פעם אחת, האם חברה יכולה לרכוש מידע של עצמה שנמצא בדארקנט כדי להסיר אותו משם? מה, בחברה ששילמה כופר לתוקף, מה שהם ביקשו? כן, כן, הם שילמו כופר, הם שילמו את הכופר, חשבו שזה נגמר, ואז מצאו שהמידע שלהם מתגלגל איפשהו בדארקנט כדי לקנות. צריך לזכור שהתוקפים זה לא הרשג"דים הממוצעים בצופים. כן, זה נכון. ואנחנו בעצם פה דיברנו על אירוע לוקלי, אירוע ישראלי. לא הזכרנו היבטי קרוס בורדר, לא דיברנו על חברות שיש להם מאגרי נתונים בארצות הברית, חברות שיש להם בישראל מאגרי נתונים שקשורים לפעילות בארצות הברית. לא דיברנו על חברות דואליות. היבטי הקרוס בורדר באמת מוסיפים לאירוע מורכבות בלתי נתפסת, ואולי רועי זה יהיה הנושא להרצאה הבאה שלנו, מה אתה אומר? בשמחה. אולי זו נקודה טובה רגע לנסות לסכם רגע מה שאנחנו ניסינו לעשות בתהליך פה. אירוע סייבר זה לא אירוע של זבנג וגמרנו. זה לא שיש איזה אקט סיום שבו אנחנו אומרים נגמר הסיפור. גם אחרי שניהלנו את האירוע בצורה מוצלחת, אני מקווה, יש שלב אחר של תביעות, באירועים רגולטוריים, דיווחים כאלה ואחרים, וצריך לקחת את זה בחשבון. תוכנית היערכות לאירוע סייבר היא חשובה, או לפחות קריטית, לניהול האירוע עצמו. לדעת למי צריך לדווח, או מה המערכות שנפגעו, או איזה הסכמים, קריטית צריך את זה להכין מראש. אנחנו נפעל בתנאים של אי ודאות. יש מחשבה שכל דבר אנחנו נדע. זה לא קורה ככה. הרבה דברים לא נדע, ויש גם נטייה, דרך אגב, של המנהלים לבוא ללשכה המשפטית ולהגיד לנו מה החוק אומר. הרבה פעמים החוק לא אומר, וצריך עכשיו לבוא ולנתב את הדרך של החברה, גם בצורה משפטית נכונה, וגם בצורה, ברמת העלה. תיעוד. זה תפקיד של הלשכה המשפטית, לתעד מה נעשה לפני, מה נעשה תוך כדי זה, למי דיווחנו, מה אמרנו, מה אמרו לנו, איזה החלטות התקבלו. זה טוב גם להליכים של ליטיגציה שנקווה שלא יבואו אחר כך, וגם לבירורים רגולטוריים כאלה ואחרים. ויש איזו תחושה שאנחנו פה לבד באירוע הזה, אז זה לא נכון. בדרך כלל סביב החברה וההנהלה והצוות שהוקם והלשכה המשפטית, יש גורמים חיצוניים שעוזרים, גורמים טכנולוגיים, גורמים פורנזיים, גורמים אסטרטגיים ויועצים משפטיים, שעוזרים גם לקבל את ההחלטה יותר טוב, אבל גם לתת לגיטימציה להחלטה שהתקבלה, ולכן זה קריטי. טוב, אז מתקפות סייבר זה מגפה, אנחנו כולם יודעים את זה, ואנחנו יודעים שבשנים האחרונות חברות ישראליות בפרט, דרך אגב גם בעולם, אבל בישראל זה קצת יותר מועצם, עוברות הרבה מאוד התקפות סייבר, בעיקר פרטיות, ציבוריות. ואם אנחנו מסתכלים על סטטיסטיקה, אז מכל מי שיושב פה באולם, ודרך אגב נשארתם די הרבה, יפה, צלש, אז מכולכם, אם אנחנו חושבים, הסטטיסטיקה אומרת שאחד מכל שניים או שחווה או שיחווה התקפת סייבר בארגון שלו. אז אם תצאו מפה במחשבה איך אתם יכולים להיערך לאירוע יותר טוב, אז אנחנו את שלנו עשינו. תודה רבה לכולם, תודה לשירי ולרועי ממשרד עורכי דין ארנון תדמור לוי.